לשניהם. לברונה! היי! רגע! ופעם לברונה! אמנון, איך אתה נהנה? נהנה מאוד מאוד. כן, מה אהבת הכי הרבה, אמנון? אותך. וחוץ מזה, מה אתה חושב על הגולות שמעבירים אותם, אמנון? כן, אתה עצמת את העיניים תוך כדי? כן? עצמתי את העיניים ועזרתי וזה, הכל בסדר. כן, בסדר? אתה עצמת את העיניים? אני בהתחלה. איפה? בואי, תתני לי, אני אצלמן אתכם. יפה כל השנה נותנת מתנות. והתערוכה הזאת ש... בעזרת השם תהיה גם טובה.